שואל בדרך כלל חיילים, אני מעביר הרצאות לחיילים. אני שואל, יש כזה דבר שנקרא חשיבה צבאית. חשבץ, כך זה. כל קצין בצבא יודע, מכיר את זה, יודע ש... צריך, בחשיבה צבאית צריך להכיר את האויב, לנתח קרקע, זמן ומרחב, ולהחליט מה היכולות של האויב, שטחי מפתח, יעדים חיוניים, ולגזור מתוך זה דף א', דרך פעולה אחת, דרך פעולה שנייה, דרך פעולה שלישית, ודפן. בסוף דפן. דרך פעולה נבחרת. מעניין אולי אולי. וכשאני שואל מי הוא באמת האויב האמיתי שלנו, אומר דוד המלך, מאויבי תחכמני. לפעמים כשאנחנו לא מכירים את עצמנו ולא מכירים את האיכויות שלנו, אז אנחנו יכולים לדעת את זה מתוך האויב, כי האויב כן יודע, הוא מחפש תמיד את הבטן הרכה שלנו כדי לתקוף. אז הוא בעצם לפעמים מגלה לנו על עצמנו מה החוזקות שלנו. וכשאני שואל מי הוא האויב האמיתי, אז מה בדרך כלל אומרים? מה החיילים אומרים? הערבים, הערבים. אני שנים עובר בישראל ומסביר שבאמת, נכון, יש לנו בעיה עם הערבים, יש לנו סכסוך ערבי-ישראלי, ובאמת זאת בעיה, אבל בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יחזיר את כל חיילי צה"ל, בריאים ושלמים לביתם הביתה, מסרה אחת מסרה, קודשם ארצה, יחזרו בתשובה ויזכו בעזרת השם בעולם הזה, בעולם הבא וכן. אבל התורה מגלה לנו שהמלחמה האמיתית והעיקרית של אחרית הימים היא דווקא לא מול הערבים. אנחנו מסתכלים על פרשת שבוע, אנחנו רואים שיש פה סיפור והתורה שותחת ולא חוסכת במילים ומספרת לנו על כבר מאבק שמתחיל מרחם, והתרוצצו הבנים בקרבה בין יעקב ועשיו. ויעקב ועשיו זה לא ישמעאל. מי זה עשיו? דון יצחק אברבנאל בספר ישועות משיחו כותב שאם תגלגלו את האותיות זה ישוע. עשיו חזר בגלגול. הראש שלו אמנם נגבר במערת המכפלה, אבל הגוף שלו, ומשחא דחיביא, הוא לא הצליח. אותו היה מאבק בין יעקב לעשיו, בין יעקב לאליפז, וסליחה, בין יעקב לאליפז, בין יעקב לעמלק, ובסופו של דבר, בין יעקב לעמלק, על הגוף של עשיו, ובסופו של דבר הגוף של עשיו, יעקב לא הצליח להציל אותו. אבל את הראש שלו, משם יוצאים הניצוצות הגדולים של רבי מאיר ורבי עקיבא וכל הגרים למיניהם. אבל הנצרות עצמה היא בעצם מסומנת על ידי עשיו. והתורה ממשיכה לספר לנו, אתם פותחים את הסידור, בואו נגיד ככה, אתם פותחים את הסידור, מתפעלים תפילת שחרית. ועלו משה מהר ציון ישפוט את הר עשיו, לא את מכה. כן, ואלו מרשים ארצי פה את עשיו, והייתה לה שם מלוכה, ביום ההוא יהיה שם אחד ושמו אחד. באיזה יום? ביום ההוא שיעלו משהים מהר ציון לשפוט את הר עשיו. ביום ההוא יהיה שם אחד ושמו אחד. לא כשיעלו לשפוט את מכה או את אל-מדינה או את רוחני או את אחמד ניג'אד. איפה זה הר עשיו? יפה. הר עשיו. אחרי שאתה בא ואומר נצרות, אז אתה שואל מה זה הר עשיו. זה בדרך כלל זה איטליה. אתה מבין? אתה מדבר על איטליה, אתה מדבר על הוותיקן. הם תופסים את הר ציון כהר שלהם. נכון. ויאבק איש עמו עד עלות השחר, זה חוצה. זה חוצה מתחילת ההיסטוריה, משחר ההיסטוריה, כבר מרחם, חוצה את כל ההיסטוריה, ומגיע ויאבק איש עמו עד עלות השחר של הגאולה. יש לנו פה מאבק בין יעקב לעשיו, והקרב הוא קרב רוחני, והוא קרב שחוצה את כל ההיסטוריה. עכשיו השאלה שלנו היא כזאת, באמת, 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 אנחנו מסתכלים, כשאנחנו מסתכלים עכשיו בתור חברה ישראלית על מה שאנחנו עוברים פה עכשיו, אז נכון, אנחנו מתמודדים כרגע מול הערבים, על שטחים, אדמות, כן, לא, אבל
אם מסתכל על צורה יותר גלובלית, עברנו אינקוויזיציה, שואה, רדיפות, עלילות דם, מסעות צלב. אנחנו צריכים להסתכל בצורה יותר גלובלית על התמונה הכוללת של כל הגלות. אנחנו נמצאים בגלות אדום. כשאנחנו מדליקים נרות חנוכה, מה אנחנו, כשאנחנו שרים, אז אנחנו מדברים בסופו של דבר על, על מלכות אדום כמלכות הרביעית, כן? מלכות ארוכה כאורך הרגליים בצלם, בצלם של, של נבוכדנצר, כן? זה פסל המלכויות. הראש הוא ראש הזהב, זוכרים? כתפי הכסף זה פר, מלכות פרס. אחר כך הם את הגוף, שזה גוף הנחושת, שזה מלכות יוון. והרגליים הם רגלי הברזל שחרשה את בית המקדש מהחרשות של ברזל, והגלות אדום היא גלות ארוכה, כאורך הגלות, כאורך הרגליים. רק בסופה יש אצבעות חרס ואצבעות ברזל, ו, ומנסים להידבק, ומנסים, הליגה הערבית מנסה להידבק עם, ה, עם האומות המאוחדות ככה, ו, ולנסות ביחד להתחבר יחד כדי להקים את הסדר העולמי החדש, את השלטון העולמי, אבל אבן קטנה נעתקת מהר. זה הרי החלום של נבוכדנצר. אז מה זה אבן קטנה? אבן מעשו הבנים את הלא ראש פינה, זה דוד המלך, זה מלכות בית דוד. הרי דוד המלך הגה את הרעיון, הוא הניח את אבן הפינה לבניין בית המקדש. אם יתן שנת לעיניי, לפפאי תנומד אבני משכן להשם, משכן לאביר יעקב, זאת אומרת, הוא הגה את הרעיון של, חוץ מזה, הוא הקים את, את מלכות השם בעולם, כי הקדוש הוא בחר להתגלות דרך מלכות בית דוד. איך אנחנו אומרים כל הזמן? אנחנו אומרים שאמר רבי שמעון בן מנסיה, אין ישראל רואים סימן גאולה, אלא אם כן מבקשים שלושה דברים. מה הם שלושת הדברים? מלכות שמיים, מלכות בית דוד, ובית המקדש. אני רוצה, מה שאני רוצה לומר, זה באמת, יש לנו כאן התמודדות, ובעיקר היום, ובעיקר, נגיד את זה ככה, בעיקר קורונה. אז כולם יבינו לאט לאט על מה אני מדבר, אבל תבינו שלמעשה יש לנו אויב שהוא הרבה יותר רציני מהאויב הערבי. הייתי אומר ככה, כשעשיו רצה, כשעשיו רוצה להילחם בישראל, הוא לא עושה את זה ישירות. הוא לא בהכרח עושה את זה ישירות, הוא עושה את זה במעגלים. לא ביושר, בעיגולים. איך הוא עושה את זה? הוא נושא את מחלת בת ישמעאל. רוצה להסיט את ישמעאל כדי לרצוח את יעקב, ואז הוא גואל אדם, הוא ירצח את ישמעאל ויטול את הירושה. כך הוא עובד. לכן מי שמפעיל את הערבים, צריך להסתכל מי מפעיל אותם. התשובה היא באמת, כדי בנימין נתניהו הרבה פעמים חזר על זה הרבה פעמים, חזר על זה בלי שאנשים שמו לב, אבל הוא הרבה פעמים מדגיש את המפגש הזה בין המופתי חאג' אמין אל-חוסיין להיטלר. ויש איזה ניתוח של, ואני אגיד לכם גם למה הוא אומר את זה, מכיוון שהוא דובר אנגלית, והוא שומע את הניתוחים של כל מיני פרופסורים למיניהם על המפגש הזה, ואני רוצה לספר לכם מה הם אומרים. הם אומרים שהמפגש ב-1941 היה כזה שהם לא מבינים איך ייתכן, הרי מי שהצדיע הייל היטלר במו על יד, היו יורים בו אם הוא לא ארי, אם הוא לא מגזע ארי. היו יורים בו. איך ייתכן שפתאום המופתי, חאג' אמין אל-חוסיין, לא רק שהוא מצדיע במועל יד, אלא הוא צועד יחד עם היטלר, בתוך גדודי האס-אס, וכולם מכבדים אותו, וכולם עומדים שם דום ומקבלים אותו. יש מכתב שכתב היטלר, שהיום הוא... מראים את זה, שזה עדיין, אפשר לראות את זה ביוטיוב, יש כל מיני סרטונים למיניהם שמראים את המכתב, את הדוקימנט, את המסמך הזה. פרופסורים מדברים על זה ואומרים, היטלר כתב מכתב למופתי ואומר לו, תנצור את הסוד הזה בלבך. המטרה היא השמדת היהודים. אני אתחיל. אבל אם אני לא אצליח, אתה תסיים. והנה פתאום אנחנו רואים שבשנת 1942 המופתי מכנס ערבים מכל מדינות ערב לאלבניה, ושם גדודי האס-אס מאחים, הם היו הניצנים הראשונים
שהבקיעו אחר כך של עמלק בתוך האסלאם, בתוך העולם הערבי. זאת אומרת, היו שם גדודי אס-אס באלבניה, שהם גדודי אס-אס ערבים, ובסוף המלחמה 1945 הם חזרו חזרה לארצותיהם, והם בעצם הפכו להיות זרע העמלק בתוך ישמעאל. ביצים שהבקיעו, מה שנקרא. אתם פתאום יכולים, מי שכן מבין ערבית ורואה וראה תוכניות באל ג'זירה ואל מנאר וזה, יכול לראות שפתאום יש שם איזו אנטישמיות שלא הייתה קיימת, לא בתימן ולא במרוקו ולא באלג'יר ולא בשום מקום, היא הייתה בגרמניה ובפולין. יש פה איזו טרנספורמציה של אנטישמיות מיובאת מאירופה. פתאום סרטים בערבית, איך פתאום איזה ילד, משפחה ענייה, שיהודי חרדי, זה ערבי מחופש כמובן בסרט, כן? מחופש ליהודי עם פאות, שהוא בא בלילה ומשלם כסף לאבא ולוקח את הילד הקטן הזה ומרים איך שהוא לוקח אותו לאיזה מרתף וכביכול שוחט אותו כדי, ואוסף את הדם שלו בקערה כדי לעשות מצות לפסח. איפה זה היה בכלל במדינות ערב? אבל זה מה שמשדרים בין מנאר ואל ג'זירה, וככה הם מסיתים נגד העם היהודי. מי שעומד מאחורי ישמעאל זה תמיד עשיו. ויותר מזה, אני אגיד לכם, זה לא בדיוק עשיו, אם זה לא עשיו, אז זה עמלק. לא, יש הבדל בין עשיו לעמלק. זה שלוש קליפות. שלוש קליפות טמאות זה ישמעאל, עמלק, עשיו. קליפת נוגה זה ערב רב שלוקחת מהקדושה ומעבירה, כן, ונוגה כאות תהיה, זה בעזרת השם. זה נתניה. מה? אם אתה עכשיו נתניה? נתניה גם כותב את זה, זה מופיע בכל הספרים, בספרי הקבלה שלו. מה שרצה לומר זה, אני לא רוצה, נתחיל עם זה ככה, בוא נתחיל עם קצת גמרות כדי שזה יהיה ככה, נקבל את זה. אני אגיד לכם רק דבר אחד. לא באתי לומר לכם את זה שזה חבורה, באתי לומר לכם רק דבר אחד. איך אומר הרב שיינברג, אומר פנחס שיינברג, צדיק לברכה, אומר, מי שדן דין תורה, מי שלא דן דין תורה, חרב בין ערכותיו. אבל מי שלא דן על פי המציאות, תהום פעורה מתחת לרגליו. ואין לדיין לדון דין אמת. ולדין אמת לאמיתה. הוא חייב לכוון גם המציאות. ולכן גם רבנים חייבים להכיר את המציאות בשטח. ולכוון למציאות בשטח. והוא אומר, הוא אומר את זה על המכירת יוסף, הוא אומר, אחרי יוסף ידעו יפה מאוד כל דין הרודף. שיתפו את השכינה בבדק. ודנו את יוסף דין רודף, אבל הם לא ראו במציאות שיוסף הוא לא רודף. אז עכשיו צריך לעשות תיקון למחירת יוסף. הנקודה היא שאנחנו צריכים להסתכל תמיד במציאות. אם אנחנו לא מסתכלים במציאות, אז אנחנו לא יכולים אף פעם להוציא דין אמת לאמיתה. אולי זה יהיה דין אמת, אנחנו עוד פעם נחזור חזרה לספרים, ואולי נוציא את ההלכה המבוררת כמה צריך להיות במקרה X, אבל זה לא יהיה המקרה, ואנחנו נעשה אפליקציה על מקרה שהוא לא המקרה, ואז זה לא דין אמת. אני רוצה לרגע לספר לכם שיש גמרא במסכת סנהדרין דף צדיק ח', שבה שאלו תלמידיו של רבי יוסי בן קיסמא, אמתי בן דוד בא? שאלה שאנחנו שואלים אותה, כולם שואלים אותה פרק שני. ורבי יוסי בן קיסמא לא רצה לענות להם. זאת אומרת, גמרא שרבי יוסי בן קיסמא חוששה נשמה, תבקשו ממני אות. אומר רש"י, מי שאומר משהו על העתיד, צריך לתת אות ומופת שדבריו אמיתיים, שדבריו מתקיימים. הוא לא רצה שנקום מזכויותיו בעולם האמת, אז הוא רוצה שינוי טבע, אות ומופת שדבריו אמת. אמרו לו, רבנו, לא נבקש ממך אות. ואז הוא אמר להם, לכשיפול השער הזה, ויבנה ויפול, ויבנה ויפול, ולא מספיקים לבנותו, עד שבן דוד בא. על איזה שער הוא דיבר, נדבר. אבל
מיד אחרי זה רבי יוסף בן קיסמא, תלמידיו שואלים אותו, רבנו תן לנו עוד. לא, רגע, לא כך, לא כך אמרתי לכם שלא תבקשו ממני עוד? יש סיכומים. רבנו, אף על פי כן. ורבי יוסף בן קיסמא נתן להם עוד. שביום פטירתו, הוא כותב, העמיקו לי ארוני, שאתם קוברים אותי, תקברו אותי עמוק בתוך האדמה. אגב, רבי יוסי בן קיסמא קבור ליד רבי שמעון בר יוחאי שם באזור. כן, יש איזה שביל כזה, מי שפונה לכיוון הישיבה התיכונית שם, ממשיך הלאה טיפה יותר, טיפה צפונה, ממש אולי 200 מטר ליד, בצד ימין של הדרך, יש שם את סיום קבר של רבי יוסי בן קיסמא. למה תלמידיו שאלו את רבי יוסי בן קיסמא אם מתי בן דוד בא? מה חי תסק שהוא ידע והם... מאיפה הם? הטענה של, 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 של הארי הקדוש, כן, שבעצם רבי יוסי בן קיסמא הוא ניצוץ של נשמת דוד המלך. ומכיוון שהוא צדיקים גדולים, שורש נשמתם גלוי להם, וגם סודות שקשורים לשורש נשמתם גלויים להם, אז הם ביקשו ממנו שייתן להם עוד. שיגיד להם מתי בן דוד בא. הוא אמר להם, העמיקו לי ארוני, כשאתם קוברים אותי, קברו עמוק באדמה, שאין לך כל דקל ודקל בבבל, שאין סוס פרסי נקשר בו, ואין לך כל קבר וקבר בארץ ישראל, שאין סוס מדי אוכל בו תבן. אומר רש"י, במלחמת גוג ומגוג, עתידים פרס ומדי לכבוש את בבל ואלוקדה, ונמלאים כל ארץ בבל סוסים פרסים. פרס זה איראן. ב-1939 פרס שינתה את השם שלה מפרס לאיראן. למה? מכיוון שהם הזדהו עם היטלר. איראניאן, גזע ארי. הם סבורים שהם לא ערבים. השיעים יכולים לשרוף את הסונים עם פח נפט, כמו שראינו במלחמת עיראק, חלק של 7 שנים. הקרבות ביניהם אדירים זה דתות שונות, למרות שזה ניואנסים אחרים לגמרי. מי שטיפ טיפה יודע מה ההבדל בין שיעים לסונים, באמונה שלהם יודע שהם אויבים, וזה היסטורי. אני לא אכנס כרגע לסיפור של, של, של מה קרה שם בין בית אומיה, אבל זה סיפורים ארוכים. כל ההיסטוריה שלהם רצופה קרבות ומלחמות, אבל העניין הוא שהם לא טוענים שהם ערבים. הם טוענים שהיה איזה שבט, ברי, מאלפי שנים, בבווריה גרמניה. ושבט הזה, השבט הברי-ברים, אתן ידידות השבטים, הם נודדו משם דרך יוון, והגיעו בסופו של דבר למזרח התיכון, ומשם הגיעו לפרס, חלק פרסו בפרס, והמשיכו הלאה לאזור הגנגס, והגיעו עד להודו. והם טוענים שהם גזע ארי. זאת אומרת, הם טוענים שהם עמלק. המגילה מאשרת לנו את זה. היא אומרת לנו שהאמן היה... בן עמדתה הגגי, איך הגיע האמן בן עמדתה הגגי לפרס? המלאק לא אמור להיות באזור שם, אמור להיות באזור מצרים שם. מה אתה אומר? בארץ הנגב, נכון? שבארץ הנגב, ובכלל הוא, כשעם ישראל יוצא מצרים, אז הוא בא... הנקודה היא שהם טוענים שהם בעצם המלאק, הם לא... אבל אנחנו מזהים את המלאק תמיד כמי ש... קרחה בדרך, ויזנב בך את כהני כשלים אחריך, ותאב ויגיע ולא ירא אלוקים. תמיד בדרך לארץ ישראל, לכונן ממלכת כהנים וגוי קדוש. תמיד בדרך, ותמיד בא להשמיד, להרוג ולאבד כל היהודים נשים וטף ביום אחד. ואיראן עונה על הקריטריון. הם צודקים במה שהם אומרים. הם באמת לא גזע ערבי. אני יכול להגיד לכם רק דבר אחד, לפני שאני בכלל מתחיל את, את השיחה הזאת, אני רוצה להגיד לכם דבר אחד, האיראנים חטפו מכה חזקה בפורים השנה. היה פורים, פורים זה כל שנה. איך אומר הרב יצחק קוטנר, הוא כותב בפחד יצחק, שכל שנה יש את אורות החג. זה לא... מגילת אסתר גילתה לנו את הנסתרות, אבל היא גילתה לנו את הנסתרות, זה בניין אב לכל ההיסטוריה, איך הקדוש רוקם מתחת לפני השטח, תמיד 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 כל המהלכים בענייני השגחה. זה לא רק שדאגה בתקופת המגילה, וגם בתקופה שלנו, הקדוש עושה לנו ניסים שלא פקחנו את העיניים לראות אותם כל כך, אבל אם נפקח את העיניים לראות, אז אנחנו נראה דבר מדהים. אמריקה הטילה סנקציות כלכליות מאוד כבדות על איראן, ואיראן לא הייתה אמורה לעמוד על הרגליים יותר. אתם מבינים איזה סנקציות כלכליות.
חבית נפט שהייתה 100 דולר, פתאום עולה 20 דולר. הייתה להם נפילה כלכלית מאוד מאוד קשה, גם הרוסים. והרבה מדינות לא סחרו איתם, והשאלה היא, הם ממשיכים, ומה המטרה? המטרה היא שהם יפסיקו, התחילו להתעסק בענייני כלכלה, בענייני פנים, ולא ימשיכו לייצר נשק כדי להשמיד את אמריקה ואת ישראל. אבל הם ממשיכים, והשאלה היא, מי תומך בהם? סין. התשובה היא סין. כי סין, איך אומרים, הקדוש ברוך הוא לא שם להם סתם משהו על הפה. מסכה על הפנים, או שתיקה. הם עושים הכל בשתיקה, הכל מתחת לפני השטח. אני לא יודע אם ראיתם, יש איזה סרטון של הרב אברג'ל, שכותב, שהוא אומר שהסינים רמאים, וכל האיכות שלהם היא פשוט... כשאתה אומר משהו שהגיע מסין... הרב, זה מדובר בהרצאה הישנה שלו. נכון, הוא אומר את זה. הסינים אותם סינים. בחיים חיו טוב, אמר. אבל הנקודה היא שהסינים הם חלק מציר הרשע, מברית שנגחאי. אני לא יודע אם אתם יודעים מה זה ברית שנגחאי. ברית שנגחאי זה אומר ככה, יש את סין, צפון קוריאה, איראן, רוסיה, סוריה. זה ציר הרשע. אם תהיה מלחמת עולם, זאת תהיה החזית נגד המערב. וכשמישהו מהם, כשסין מייצרת נשק, היא לא... כן, ביוטכנולוגי בוואן, היא לא מייצרת אותו רק עבור עצמה. היא מייצרת אותו עבור ציר הרשע. זה אומר שאיראן הייתה יכולה להשתמש בזה אם הם היו מגיעים לפיתוח מוגמר נגד ארצות הברית ונגד ישראל. אז הקדוש ברוך הוא העניש אותם. אז הוא הפיל את סין. אתם תומכים במי? במי שרוצה להשמיד את העם שלי? אז אני אפיל אתכם כלכלית. איך אומר הרב אברג'ל? לא תהיה להם תקומה לסין. הם ירדו עד אפר. עושה עושר בלא משפט, בחצי עמה ביעזבנו. כן, אבל הנקודה היא שזה לא רק התכונת הרמאות שלהם, אלא פשוט מאוד, עצם זה שהם תומכים מתחת לפני השטח, מצד אחד הם יכולים לקנות את תנובה וכביכול ליצור מערכות יחסים עם ישראל, אבל מצד שני הם יתמכו במי שהולך להשמיד את ישראל. כן? בני בריתה. הם ייצרו גם נשק. הם רצו להשתלט על הכלכלה הישראלית. כמה קונצרנים רואים את זה? השתלטות, זה סוג של השתלטות. זה לא מחווה, זה ברור. אז הקדוש ברוך הוא יעניש אותם. אבל הוא יעניש גם את האיראנים. ותשימו לב שגם האיראנים חטפו. זה נכון שיש פה... תוכנית שמי שעושה את זה זה אנשי בלע ואנשי רשע. קוראים להם האילומינטי. אני לא יודע אם שמעתם את המושג הזה. המאפיה העולמית, ממשלת הצללים העולמית. יש ממשלת צללים מעבר לכל הממשלות האחרות. הבונים החופשיים או משהו דומה. הבונים החופשיים הם מדרגה אחת עד דרגה 30. אבל האילומינטי זה מדרגה 30 עד דרגה 33. לכן אתה שומע עכשיו בחדשות תופעה מאוד מעניינת. אם אתה קורא אנגלית, אתה תראה שכל הכתבות בעולם שמדברות על קורונה הן מוזרות מאוד. הלייף מגזין. ביל גייטס עושה פיילוט. כבר בינואר, עוד שאנחנו לא ידענו להגיד את המילה קורונה בתחילת השנה, אומר, אני עושה פיילוט. מה יקרה אם תפרוץ מגפה בשם קורונה בניו יורק? אז הוא טוען 33 מיליון איש ימותו. מעניין. הרופא שגילה את הקורונה, והפיץ את זה, וניקח לחקירה, מה אתה מבין את הציבור, אף אחד לא ידע מזה, מת בגיל 33. 33 אנשים התגלו חולה במחלת הקורונה ביפן. 33 אנשים חולה קורונה התגלו בלוס אנג'לס. רבותיי, אם אתם תסתכלו על המספרים, אתם תבינו שזה פיילוט של דרגה 33 במייסון. ומי שנמצא למטה צריך לסתום את הפה, כי הפעם זה הפיילוט של הכתר, של הקראון, של הקורונה. לנו יש מסר אחר. מה זה קורונה? קראונה. ענה אדוני יושי, ענה אדוני... תרימו את העיניים לשמיים, תתפללו. כי מה שהיה הוא שיהיה. ואתה על שבעתם אל האלוקים. נכון, מה שהיה הוא שיהיה, זה חותמו של... איך אומר הרי קדוש בשער רוח הקודש? אהיה אשר אהיה, זה חותמו של הקדוש ברוך הוא. מה שאתה רוצה לדעת מה יהיה לעתיד לבוא? אין בעיה, תסתכל, גאולת מצרים, היא גאולת מצרים, תודה על הגאולה העתידה.
מה שהיה הוא שיהיה. אהיה אשר אהיה. אז שם בתל שבת אבל האלוקים, מעומק הצרה. את שרה אל יעקב, ממנה, ממנה יבשע. למה? כי אז הם דברים תאינם שמיים. הם יקראו, קראו נע. ענה השם הושיע נע. אז אותו דבר זה מה שיקרה בגאולה העתידה. אנחנו נהיה בעומק הצרה, ואנחנו לא חייבים להיות, זה לא חייבים להגיע למצב כזה. יש גאולה ביתה, גאולה אחרי שנה. אבל אם אנחנו לא דואגים לחזור בתשובה, אנחנו ידאג בכל מקרה לקיים את הברית שלו ולהביא את הגאולה דרך עם ישראל. וכדי להביא את זה דרך עם ישראל, אז צריך להחזיר את עם ישראל בתשובה. איך פוסק הרמב״ם? מובטחים ישראל שעושים תשובה בסוף גלותה. אז איך הקדוש ברוך הוא יגרום אל המלמד שמעמיד להם מלך שגזרותיו קשות כהמן? מה זה המן? איראן? ועושים תשובה. הנקודה היא ככה שהיום אנשים הולכים כבר לא יודעים את נפשם בכלל. מה יקרה? המטאורית בגובה של, באורך של, רוחב של 4 קילומטר עומד ליפול בכדור הארץ, מזה נמות? מהקורונה נמות? או מאיראן נמות? ממה נמות? אנשים לא יודעים את נפשם, חיים תלויים להם מנגד. אבל אין לנו סכסוך עם אף אחד, אין לנו סכסוך עם עולם הטבע. יש לנו סכסוך עם הקדוש ברוך הוא. שאנחנו, הקדוש ברוך הוא רוצה להחזיר אותם, להגיע למצב שבו אין טבע, שאנחנו מרים את העיניים לשמיים ואומרים ואין לנו מי להישען על אבינו שבשמיים ואין הדבר תלוי אלא בתשובה. אז כדי להוביל אותנו לגאולה וכדי להוביל אותנו, אני אגיד לכם את זה כך, אנחנו יודעים שבפרשת ויחי כותב ארוך חיים הקדוש, כיבס ביין לבושו בדם ענבים סוטו. מה זה כיבס ביין לבושו בדם ענבים סוטו? או ביינה של תורה, ואז הביאני לבית היין בגלור עליי, ועם ישראל עושה תשובה מהאהבה, הביאני לבית היין, יין זה 70 בגימטריה, סוד זה 70 בגימטריה, אני מניח שאף אחד פה לא דרדאי, אז בעזרת השם כולנו מבינים שתורת הסוד כאלה אומר רבי שמעון בר יוחאי, מה הוא אומר? באי ספרה יפקו מן גלותה ברחמים, בזה, בתורת הסוד, הביאני לבית היין בגלור עליי אהבה. או בדם ענבים, כמו שדורכים ענבים בגת. ענבים זה יצור לא מוגמר, הברכה שלו בורא פרי העץ. אבל הדבר המשובח ביין, בענבים זה היין, שיש לו ברכה מיוחדת, שתקנו לו בורא פרי הגפן. אז ברגע שעם ישראל הוא כבר, יש לו ליבו נשבר, הוא עושה תשובה, אין יותר שלם מלב שבור, אז הוא בעצמו מגיע אל הקדוש ברוך הוא ועושה תשובה על חטאיו, אז הוא כבר הפך להיות יין משובח מצד עצמו. מעצמו. אבל אם לא, אז הקדוש ברוך הוא צריך להביא אותו במצב של ענבים ליין. ואת זה עושים בגת, דורכים ענבים בגת. זה משל. אבל המשל הזה בא להסביר לנו, כן, שהסבל והאיסורים הם לא תכלית בפני עצמה. הם באים להשלים לתשובה. עכשיו בואו נעשה חשבון. אם עם ישראל יחזרו בתשובה, הרי הרמב״ם פוסק לפי הגמרא במסכת סנהדרין דף צדיקי, מחלוקת רבי אליעזר רבי יהושע ומה תלויה הגאולה, אז מאן דאמר אחד אומר, דיו לאבל שירות, דיו לאבל שיעמוד באבלו, כן, שלמעשה מספיק עם ישראל סבר ייסורים, וזה, בגלל זכות זה עם ישראל יגאל, אבל יש גם תזה אחרת, מאן דאמר האחר אומר, לא, אם ישראל עושים תשובה נגלים, שואלת כבר, מה, אם עושים תשובה נגלים, לא עושים תשובה, לא נגלים, אלא מלמד שמעמיד להם מלך שגזרותיו קשות כמובן עושים תשובה, מהרמב״ם, מובטחים ישראל בסוף גלותם שעושים תשובה. השאלה איך יגיעו לתשובה? ואגב, תשובה זה לא שלובשים שחור לבן והופכים להיות שחורים עם מגבד וחליפה. לא, זה לא, זה לא. כן? כי אתם יודעים, שמואל הנביא הרואה, הולך להמליך מלך מבניו של ישי בית הלחמי, והוא רואה את הבן הבכור, את אביה. אליאב. אליאב. הוא רואה אותו, רואה את גובה קומתו, והוא חושב, רגע, בואו, כדאי להמליך אותו למלך. הקדוש ברוך הוא אומר לא, לרואה, לנביא, אדם יראה לעיניים, השם יראה ללבב. אז מי אנחנו שנוכל, אין הדבר, הדבר נתון ללב, הדבר נתון, איך אומר, לליבי גיליתי, לבריי לא גיליתי. הקדוש ברוך הוא אומר, הרמב״ם פוסק שם, בהלכות מתים, מה הוא צריך להיות? הרמב״ם פוסק. זה לגבי, זה לגבי משיח, בהלכות מלכים, פרק ד' בהלכה ד'. הוא אומר מלך אמור להיות א' ב' ג' ד'. כן, זה משהו אחר, לא דיברנו על מלך המשיח, דיברנו כרגע על זה שהרואה
גם לא רואה, רק אלוקים רואה, ורק הוא רואה את הלבבות. וזה, ולכן הדבר של, העניין של תשובה זה לא עניין חיצוני, זה לא עניין של לבוש וזה לא עניין של, זה עניין שנתון ללב. יכולים להיות אנשים שאולי הם אנשים פשוטים, נראים אנשים פשוטים מאוד, אבל הם נחשבים קדושי עליון בשמיים. אנשים שנחשבים, ואני לא יודע מה, אפילו, סליחה, אני אומר את זה גם ראשי ישיבות, ולא יודע מה, אבל עירת שמיים שלהם הרבה פחותה יותר מאנשים פשוטים שיוצאים. אבל הם חייבים לקיים מצוות הכי פרטיות, כמו תפילים, כמו שבת. ודאי, שהם קיים מצוות, שהם יראי שמיים, שהם, ודאי. יראי שמיים, אבל שבי מצוות. אין, לא אמר ארץ חסיד, ולא ברור אחד, וזה ברור למשל. מדברים על אנשים שנראים פשוטים, לא בהכרח, לא שהם לא מקיימים או מקיימים חלק, לא מדובר על זה. בוודאי שהם קיימים את כל המצוות, יראי שמיים אמיתיים. כל פנים, לא החיצוניות קובעת, אבל הנקודה היא שכפי שאמרתי, שאם עם ישראל יחזור בתשובה 30%, כמה הוא יסבול? 70%. אם עם ישראל יחזור בתשובה 50%, הרי יש פה בחירה חופשית, הוא יסבול 50%. אם עם ישראל יעשה תשובה 100%, אז אין, הדרך לגאולה, גאולה דבר יפה, אבל הדרך לגאולה זה חבלי משיח. איך אומרת הגמרא, אמר רבה, ייתי ולא אח מיני, אני לא רוצה להיות בדור שלו. אמר אולה, ייתי ולא אח מיני. מה קרה? יש פה ניסיונות כבדים בדור הזה, ותקופה מאוד לא פשוטה בחבלי משיח, 9 חודשים, לא עכשיו, 9 חודשים, אני תכף לדבר על 9 חודשים מתי מתחילים. אני רק רוצה לומר שדבר אחד, שבאמת מפי הגמרא, שאמרתי, רבי יוסי בן קיסמא, אז אומר רש"י, שהוא מביא את הפסוקים, הוא מביא כאן את הפסוק במיכה, פרק ז', של אז יתנם עד עת יולדה. מה זה עת יולדה? 9 חודשים. ועת ערכיו ישובון על בני ישראל. מיד אחרי זה, אמר רב, אין בן דוד בעד שתתפשט המלכות בכל העולם כולו 9 חודשים. בשאלה היא איזה מלכות? אז אני לא רוצה להגיד את השמות של אותם רבנים שעומדים ואומרים שהכוונה היא למלכות פרס. למלכות, כי לפני כן דיברנו הרי על מלכות פרס. כן? שעתידה פרס ומדי לכבוש את בבל ולוקדה ותמלאים כל ארץ בבל סוסים פרסים משם עולים על ארץ ישראל ולוקדים אותה, אומר רש"י. לוקדים זה לא כובשים, לוקדים. כמו שעושים האיראנים עכשיו, מנסים ללכוד מדרום, ללכוד מסביב. לסגור עלינו. אבל הנקודה היא שהעם הרב הזה מתפרש על פי, לא יודע, כל מיני מרצים למיניהם, כאילו זה מדובר על האיראנים, וזה לא נכון. כי העם הרב הזה, אין בדיוק להתפרש את המלכות בכל העולם כולו, הוא מתכוון למלכות רומא. ומאיפה אני יודע? זאת אומרת, הוא מתכוון לסדר עולמי חדש. ל-New World Order, אם שמעתם את זה. ממשלה עולמית אחת. שמעתם את זה פעם? ממשלת הצללים. ממשלת הצללים. הוא מתכוון למשהו אחר, הוא לא מתכוון לאיראן. הוא מתכוון שתשעה חודשים קודם ביאת משיח צדקנו, ישלוט בעולם, מלכות רומא תשלוט בעולם. אז השאלה היא מי זאת אותה מלכות רומא, ואני תכף אגיד לכם למה אני אומר שזה מלכות רומא, הרי לא כתוב שם בגמרא מלכות רומא. מכיוון שאותה אמירה של רב כתובה גם במסכת יומא דף י'. אמר רב, עתידה פרס שתיפול לפני רומי תת חודשים, קודם ביאת משיח צדקנו. ממילא אנחנו מבינים שהגמרא במסכת סנהדרין, פרק חלק, כשהיא אומרת אמר רב, עתידה, אין בן דוד בא שתתפשט המלכות בכל העולם כולו 9 חודשים, הכוונה היא למלכות רומי, שתנצח את מלכות פרס 9 חודשים, קודם ביאת משיח צדקנו. זה הטיימינג. זאת אומרת, אם יש לי נקודת זמן, בציר הזמן יש לי את ביאת המשיח, 9 חודשים קודם יש קרב בין פרס ורומא, ורומא מכריע. גם תוספות מסכת עבודה זרה דף ב' עמוד ב', בדיבור המתחיל, משך מלכותיו, תימשך מלכותם של פרס ורומי, אומר תוספות ולא עד בכלל. שהרי קיימלן, במסכת סנהדרין, עכשיו שם זה לא מבורר, הוא לא אומר מסכת יומא, מסכת סנהדרין, שעתידה פרס שתיפול לפני רומי, והוא אומר את זה מפורש. אז תוספות מבין שמה שאמרה הגמרא במסכת סנהדרין, אמר רב, הכוונה היא שעתידה מלכות רומי לשלוט בכל העולם כולו. אז מי זאת מלכות רומי?
אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל רומא היא פגנית, היא עובדת אלילים. היא הייתה, זאת מחוץ שעובדת אלילים. הם עובדים כל מיני אלילים, אני לא רוצה להגיד את שמותם פה בית מדרש. ולמעשה, רומא נכבשה על ידי הנצרות. נכבשה על ידי הנצרות. הנצרות כבשה את רומא. אבל עכשיו הם מנסים להחזיר עטרה ליושנה. ורומא רוצה לכבוש את הנצרות. והאמת היא שאתם מצויים בתקופת זמן של ההיסטוריה, שבשנת 2013 נכבש הוותיקן על ידי רומא. זאת אומרת, היום ברומא לא מתפללים לאלוקי ישראל, בוותיקן, לא מתפללים לאלוקי ישראל, לא מאמינים בתנ"ך, שמעו אותי טוב, לא מאמינים, בתוך הוותיקן, לא מאמינים בתנ"ך, מאמינים בסמך מן, וסבורים שישו הבן שלו. זה האילומינטי, האילומינטי כבש את הוותיקן. אם אתם זוכרים, אז ב-2013 התפטר בנדיקטוס ה-16, יוסף רצינגר, מתפקידו. ויוסף רצינגר התפטר מתפקידו, הוא איש מעניין. מסיבה אחת, כיוון שהוא היה, התחיל את זה ככה. יש פה צרפתים? יש פה צרפתים? אנשים שיש להם, לא צרפרוקאים, נכון? מרוקאים, אותו דבר. מה זה? מרוקו, צרפתי, זה אותו דבר. אותו DNA, לא? יש גם מרוקאים שהם לא, ויש צרפתים שהם לא. יש כל מיני. מהצולה של הצרפת. מרוקאים מהצולה של הצרפת. יש מרסה ויש מגדולה. תתרכז בסנהדרין. קטעתם את אותו מחשבה שלי. יוסף. מה דיברנו? יוסף רצינגר. אז אני אגלה לכם סוד קטן. אני למדתי בחווה דעת אצל הרב דוד יוסף. הייתי חברותה של הבן של הרב סיטרוק, רבה של צרפת. הוא היה חברותה שלי. עכשיו למדנו אבן העזר הרב גודיס, קודש קודשים, קודש קודשים, אני חבר. אנחנו ישבנו למדנו, ורבה של צרפת, רב סיטרוק, חלה, הוא חטף איזשהו התקף לב באמצע הרצאה בצרפת. אחרי שהוא החלים, כבר היה עם מקל, הוא כבר הרגיש לא טוב, הוא בא לבקר את הבן שלו. אז החברותא שלי אמר לי, תשמע, אבא שלי מגיע, תעשה לי טובה, תספר לו את הסיפור חיים שלך. לי יש איזשהו סיפור חיים שאני מאחוריי, אני לא יודע אם אתם יודעים, לא משנה, שאני אעזור. אני סיפרתי, כשהרב סיטרוק נכנס, אתם כולם ככה קיבלו אותו במאור פנים, ו-120 אברכים קמו לכבודו, וכולם הסתובבו סביבו, אנחנו ישבנו במרכז המעייני, החברותא שלי עם אבא שלו, סיפרתי לו, מה אני עברתי לפני שחזרתי בתשובה? אז הוא אומר, אתה יודע מה אתה מזכיר לי? והוא פתאום ככה התחיל לדמוע, הרב סיטרוק ככה עם דמעות בעיניים, אז הוא אמר, ז'אק שירק, נשיא צרפת, כינס את מנהיגי כל הדתות אליו ללשכה. ואני הייתי הנציג של היהדות. אז כשאני הגעתי ללשכה, ראיתי את לוסטיג'ה. לוסטיג'ה זה סגן האפיפיור של יוחנן פאולוס השם. אז של יוחנן פאולוס. וראיתי אותו, ובדרך כלל, מה שקורה עם יהודים מומרים, זה שהם תמיד תמיד נאמנים כאילו לגוי, והם רוצים להוכיח לגויים שהם, שכאילו את ה, שהם יותר צדיקים מהאפיפיור. אז הוא אומר לי, ואני ראיתי אותו, ואני אמרתי לו, תשמע, בוא לא נתווכח לפני האפיפיור, לפני הנשיא. בוא, אני רוצה לבקש עבור ה... עבור הקהילה שלי, אתה תבקש עבור הקהילה שלך, נריב אחרי זה. הוא אל תשכח שקוראים לך אהרון לוי. סגן האפיפיור, לוסטיג'ה, השם האמיתי שלו זה אהרון לוי. אוקיי, נכנסתי, הוא מספר לי, נכנסתי. אני מבין, יבין. הוא אומר, נכנסתי לאפיפיור, וישבנו שם, וביקשתי כל מה שרציתי וקיבלתי. כשיצאנו משם, התפלאתי מאוד, כי
כי הוא לא התווכח איתי, כי בדרך כלל זה לא קורה. תמיד אנחנו מפספסים את ה... את ה זה תמיד הנציגים של הוותיקן, רבים איתי, מתווכחים, אנחנו יוצאים משם, הרגשתי שהחמצתי את ההזדמנות. אבל הפעם קיבלתי מה שביקשתי, מה שרציתי מהנשיא, יצאתי משם והתפלאתי מאוד מההתנהגות של סגן האפיפיור. ואני רואה אותו הולך ואני מסתכל על הגב שלו ואני ככה מאוד מהרר כאילו, ובעודי ככה מהרר הוא פתאום מסתובב אליי ותופס אותי על חם, ככה מסתכל עליו. אז הרים את היד, עשה לי היי כאילו, המשיך ללכת, הוא חייך אליי. אז חייכתי אליו והמשכתי ללכת, הלכתי לכיוון השני. אבל 8 חודשים אחרי זה הוא חלה מאוד, הוא שכב בבית החולים ברומא. אז החלטתי ללכת לבקר אותו, לעשות ביקור חולים. סוף סוף הוא יהודי. כשהוא אומר, לקחתי את המטרו, הגעתי לרומא, נכנסתי לבית החולים, כל הכמרים והנזירים שבאו לבקר אותו יצאו החוצה, כי זה לא מכבודם שהם יהיו באותו חדר אחד איתי. הרי לנצרי קתולי אסור להיכנס לבית כנסת יהודי, ובכלל הם כמרים ונזירים, בכלל הם יהיו איתי באותו חדר. אז הם מיד הם יצאו ואני נשארתי לבד. אז תפסתי את היד של לוסטיג'ה, כן? והוא היה עם עיניים עצומות, הוא היה חלש מאוד, אז ככה עשיתי לו את היד ואמרתי לו, אהרון, תתעורר, אהרון, זה אני, באתי לעשות ביקור חולים. הוא מתעורר, הוא פתאום רואה, הוא רואה אותי, הוא ככה נבהל כזה, הוא פוקח את העיניים, אמרתי לו, אתה יודע, יהודי, ביקור חולים, הוא עושה ככה כן כזה עם הראש. ואז הוא נורא התרגש. וראיתי אותו מתרגש ומתקשה ככה, רוצה להגיד לי משהו. אז רחנתי, ראיתי שהוא רוצה להגיד, הוא מנסה להגיד לי משהו, אני בקושי צריך לדבר. ואז הוא אמר לי, אני זוכר שלפני שקחו את ההורים שלי לאושוויץ, הייתי ילד קטן. ואבא שלי אמר לי, תשמע ישראל. אז הוא אמר, בוא נגיד ביחד שמע ישראל, אתה יהודי. ואז הוא אמר לי, תשמע ישראל. הוא לא שם את היד על העיניים, אבל הוא אומר לי תשמע ישראל, ואומר הרב סיטרוק, והרב סיטרוק ספר לנו את זה ובוכה, ואני מוסר לכם את זה.